שאם הכל עוד שוב פעם אני מיכל, היום איתי ענבל, אחותי, בטח מוכרת לכם מסרטונים קודמים שכמובן קישורים בקופסת מידע. אז כן, אז היום אני אעשה עם ענבל את טאג מה תעדיפי בגרסת הביוטי, היופי, האיפור, כל מיני דברים שנשים אוהבות במיוחד. כן, אז בוא נתחיל. יאללה. שאלה ראשונה של התג. האם תעדיפי תמיד לשים איפור בעיניים או תמיד לשים איפור בפנים? בעיניים. בעיניים? כאילו מסקרה. כן, גם אני, כאילו, בתכלס אני לא שמה כמעט איפור בפנים, אלא אם כן אני הולכת לאירוע ממש חשוב וגדול. תכלס. איפור בעיניים, מסקרה, לפעמים אייליינר. כן. לפעמים איפורון בקו המים, כן. כי מקסימום שפתיים אפשר לשלוח אותם טיפה והם יהיו דמדמות. כן. נכון. אוקיי. האם תעדיפי לגזור את כל השיער או אף פעם לא לגזור את השיער? אף פעם לא לגזור את השיער. למרות שזה לא בריא, כי השיער בסופו של דבר קצוות מפוצלים, וכאילו נשרף וזה, אבל אני מעדיפה לא להסתפר בחיים, כי הסתפרתי גם לאחרונה, אז כאילו אני מחכה שזה יתארך עוד יותר. ואני כבר הסתפרתי כאילו עד לפה, אז... ולגזור את כל השיער זה מטורף. זהו, ועד לפה זה היה לי קשה, אז כאילו לא נראה לי שאני אי פעם אעשה את זה. היא פשוט תרמה את השיער שלה כשבת כמה היית? כשהייתי בת 16? כן, אז היא תרמה את השיער שלה לחולי סרטן, וכאילו הם לקחו לה מלא שיער, כאילו היה לה שיער עד לפה, בלי צחוק, היה לה שיער ממש קצר. ועד שזה ערך, לקח מלא זמן. מלא, אז... כולם חשבו שהיא בן. טראומה. כן. טראומה. העיקר עשית מעשה טוב. סתם לא, לא היו יכולים לקחת לי כל כך הרבה סנטימטרים על השיער, כאילו היה לי שיער ממש ארוך. היא פשוט פירגנה, היא אמרה אני רוצה לתת יותר. תלכו לספר שבאמת מודד את זה, ולא לסתם חרטטן, אבל תעשו את זה, זה אחלה. תעדיפי תמיד לשים בגדים גדולים או בגדים קטנים יותר. אני לא אוהבת בגדים צמודים מדי, ואם הם יהיו קטנים עליי אז אני ארגיש לא בנוח, אז אני חושבת שבגדים גדולים יותר. זה יותר אופנתי כזה, כאילו. זה יכול להיות מאוד צ'יק, כן? כן. אבל להטיף בגדים קטנים. כאילו לא קטנים ברמה שכאילו הבטן שלי כאילו תצא החוצה ואני אחנק, אבל קטנים ב... ענבל, הבגדים שלך קטנים. ענבל יש לה, לי ולה יש סגנון שונה. שונה לגמרי. אני יותר כזה ברץ, ויותר כזה קול ברץ. כן, משהו כזה. אם ייתנו לך 5,000 שקלים, תעדיפי לבזבז אותם על בגדים או על איפור? בגדים. כן, בגדים. טוב. עד כמה שאני אוהבת איפור, אני לא אובססיבית לאיפור, וכאילו, יש לי מספיק איפור שאני אומרת לעצמי, כאילו, אני לא צריכה יותר מדי. לא. כן. לעומת זאת, בגדים כל יום, להחליף חולצה הזאת, נכנס לסיים האלה, ככה וככה. וזה ייגמר ככה. כן. כאילו, בגדים זה אובססיה. תעדיפי לשים ליפסטיק בתור אייליינר, או אייליינר בתור ליפסטיק? אני חושבת שליפסטיק בתור אייליינר. תלוי איזה צבע. אני לא יודעת אם אייליינר אדום. מה יש לך? אייליינר אדום זה דווקא, כאילו, זה די באופנה. כאילו, יש, כמה כאילו אני אומרת. יש הרבה מהפרים שעושים אייליינר עם צבע כחול, עם צבע אדום. כן, נכון. לא, נכון. אבל אני פשוט לא אלך עם זה. אז נראה לי הפוך. זה נראה לי גם צבע אדום זה מאוד יתאים כזה לסתיו, אז אם כזה תלכי עם זה ליום יום זה יראה כזה... קולי. זה יראה מיוחד. אני מעדיפה שזה יהיה לי על העיניים מאשר שפתיים שחורות. אבל יש לי בעיה עם שפתיים שחורות. לא שאני אלך עם זה ביום יום, אבל כאילו... למרות שגם זה באופנה. כן, זהו. הכל באופנה, כן. אתם מעדיפים ללבוש מכנסי קמבר או מכנסי ספורט צמודים וקצרים? מה זה מכנסי קמבר? מה זה מכנסי קמבר? וואי, אני מרגישה מה זה טיפשה עכשיו. צריך כאילו להסתכל על זה בגוגל אולי, לכתוב כזה קמבר, ואז נראה תמונות של זה. כן, בוא נראה. קמבר. בכל מקרה. לרגע חשבתי לפרוש מהשאלה הזאת. תמיד יש לי רעיונות טובים. קמבר, בוא נראה. בוא נראה איך הם נראים. אוקיי. אוקיי, תמונה על המסך ברגע הזה. הם ממש כאילו, אני לא אוהבת. לא יודעת.
אני לא אהבתי את ה... לא אהבתי. כן. קצת שני, אני מאוד אוהב מכנסיים צמודים קצרים, אז כאילו... זה כאילו מכנסי ספורט צמודים בקצרים. אז נראה לי אני מעדיפה מכנסי ספורט צמודים בקצרים. את? באמת? כן, אני יודעת שזה מפתיע, אבל מכנסי קמבר האלה לא מושכים אותי. אוקיי, כן. טוב, שאלה הבאה. האם את מעדיפה אף פעם לא להוריד שערות מהגבות, או אף פעם לא לגלח את הרגליים? אני פרסייה, אז כאילו בכל מקרה זה לא יהיה טוב. בכל מקרה זה לא יראה טוב. מה את מעדיפה לראות, כמו קוף למטה או קוף למעלה? זה באמת שזה בול. אני חושבת שקוף למעלה, לפחות אפשר לסרק את זה או משהו, אבל את זה אני לא רוצה לסרק. אף פעם, אף פעם לא, אף פעם לא להוריד שערות מהגבות. זהו. כן. את רוצה ללכת לגבות. זה קשה, כי אני כאילו עושה, הגבות שלי כאילו... תמיד מסולרות. אבל... כן, יש גבול. כל אחת והאליפות. הייתן מעדיפות ללבוש בגדי חורף בקיץ, או בגדי קיץ בחורף? בגדי חורף בקיץ. כי תמיד קר לי, ואני לא רוצה לסבול. בגדי... אז הלכי כאילו עם שורץ באמצע הגשם? את האמת שאני יכולה לשרוד את זה. כי את בקרבי. כן, כי מלמדים אותנו לשרוד את זה. כן, בתור לוחמים להתמודד עם הגשם ולא לשים עלינו שכבות של בגדים, פשוט כאילו להיות עם שכבה אחת. אז אני חושבת שבגדי קיץ בחורף, אז זהו, שאני כאילו, אני ג'ובניקית ואני בוכה כאילו על המזגן בלשכה. אז נראה לי שאני הפוך. כאילו, למרות שאני יכולה להתקרר, ואת פשוט תזיב את הסריחי. נכון. זאת שאני כאילו, כן. בשאלה קשה. קיים דאודורנט, יש דאודורנט בעולם, ועדיף שיהיה לי חם מאשר שיהיה לי קר. חוץ מבגדי חורף הם ממש יפים. כן. אבל בגדי קיץ יותר מרח. נכון. הייתן מעדיפות להיות רק עם שיער בקוקו או בגולגול? בקוקו. אני בן אדם שכל הזמן עושה, אני כל הזמן עושה קוקו. כן, עדיף קוקו. כן. גולגול נראה לי נזווה, כי יש לנו פרצוף די עגול. כשאני אפרק את גולגול, פתאום השיער שלי כזה בום, כזה אוף. לא. מעדיפות אף פעם לא לשים לק יותר, או אף פעם לא לשים ליפ גלוס? לק. כן, אני בן אדם שבכללי, עכשיו יש לי לק, אבל באופן כללי אני לא מורחת לק. אולי כי אנחנו חיילות, אנחנו רגילות לזה או משהו? לא יודעת. לא, גם לפני כן, לפני הצבא גם לא מרחתי הרבה לייק. זה נכון. כאילו מסתכלים לנו יותר על הפנים מאשר כאילו על הציפורניים, אז לדעתי כאילו הרבה יותר חשוב זה הליפסטיק משהו. לא, לא, ליפ גלוס. ליפ גלוס. למרות שאולי זה גם בכוונה ליפסטיק, אבל ליפ גלוס פשוט זה כאילו אני אישית אוהבת. כן. פשוט השפתיים שלי יבשות, וזה הרבה יותר... פופ. זה יותר טיפולי מאשר ליופי. כן. מעדיפות לוותר על מוצר השפתיים האהוב עליכן, או על מוצר העיניים האהוב עליכן? ברור שלוותר על מוצר העיניים האהוב עליי... השפתיים? למה? כן, אני פשוט שרופה על המאסקרה הזאת של מייבילין, וכשהיא תיגמר לגמרי, הלב שלי פשוט תישבר. לי, ברגע שיקחו לי את הבייבי ליפס, או את הלובלו, או את ה... מה עוד יש? או לא, השפתון שאני אוהבת, זה פשוט... לשים שפתון שאת לא אוהבת על השפתיים זה לא... זה תחושה לא נעימה. זה נכון. זה נכון. אז... לא, אבל המאסקרה של מייבילין... לא. מתה! טוב, מעדיפות להשתמש בצללית אחת כל החיים שלכן, או באודם אחד כל החיים שלכן? צללית אחת. אני גם ככה ממש בקטע של צלליות, ואני בטח אבחר בצללית בגוון האור או משהו. אני חושבת ש... אודם אחד כל החיים שלי. כן. אני פשוט אקח אודם שהוא טבעי וגם טיפה נראה לעין ושהוא מתאים להכל. כל כך לא מתאים לכל לך. לכל אירוע ולכל דבר. את אוהבת אדום בוהק, אדום... אדום... אני? כן, בטח. לא. את אוהבת צבעות מסטיק, אפרסק, אדום, את אוהבת... אני אוהבת לשים את כל גווני הצבעים, אבל אדום זה לא הצבע היומיומי שלי. לא, אני, נכון. אני אוהבת נטורל ביומיום. אוקיי. Okay. אז כאילו... וצללית, נגיד, יש אירוע שאת רוצה ללכת אליו בדרמטי, מעושן, שחור, ויש אירוע שבא לך ללכת אליו נטורל, נגיד חום, או... לא יודעת... כן. אני חושבת שאני תמיד אוהבת נטורל. אז זה כל השאלות של הטאג. מקוות שנהנתם מהסרטון.
ואני אשמח לשמוע מה דעתכם בנושא. יש פה משהו שאתן אומרות, מיכל, ענבל, אתן משוגעות. אנחנו היינו עושות את זה אחר. You know what I mean. בקיצור, מקוות שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!